אדומים אשדוד באדום מלא, מארחים את שמשון תל אביב של אלי כהן בסינתטיק הוא שם, וההתחלה הייתה דווקא של הקבוצה ההוראה מארחת ליד אבוטבול, הבלם קופץ, רביבו כמובן עם הבישול, וליד שם את הראש, עושה 1-0, מכניע את רן חסויה. דקות טובות של אשדוד לאורך המחצית הראשונה, ואז הגיע... אביתר מזרחי חיכה לכדור בין כולם, ואביתר מזרחי עכשיו שולח את הכדור, עושה 1-1, בפינה קשה צריך להגיד, מכניע את רואי בגן. אבל מקונן הנמאו נותן לכדור הזה לעבור אותו ב... יותר קלות, ופה בין... חלוצים מחתימים בשביל להביא שערים, והנה החלוץ מישל חורי עובר, ועושה אופאפה. 2-1 לאדומים אשדוד. סתיו אלימלך אומר, איזו החתמה, איזו חגיגה באדום. שים לב לכדור הזה, ביתה של בייגל, ביתה ארוכה. הגנת שמשון מרחיקה את הכדור. מי שנמצא שם, רק נכנס. ג'ונתן פוטוגז עושה 2-2, אנחנו דקה קריטית. ומי שלא נמצא שם זה תדלה. תדלה, כן. שלא נמצא שם. ואהבתי איכשהו לקח את הכדור והמשיך והאמין, כי הייתה עוד חטיפה. והחטיפה הזאת תוליד את הלחץ המטורף הזה של אותו יונתן. ועכשיו הוא יכול להניש פעם אחר פעם. חיכה לכדור במקום הנכון. השחקן שהאמין, יונתן פוטוגז, עושה 3-2, מטורף לשמשון תל אביב, שעושה את המהפך הכי מתוק, הכי מושלם. אלי כהן. איך סתיו אלי מלך. כן, ואשדוד נותנת מתנות לאלי כהן ולשמשון תל אביב, אז הם אומרים תודה והם לוקחים את 3 הנקודות איתם הביתה.